אני ולא אני, ובו זמנית יש גם אחדות מוחלטת בין אני ללא אני. אז אם החוויה שאני נפרד נעלמת, אז המציאות צריכה להיעלם. נכון. איזה מציאות? מכיוון המציאות המוגדרת. כן, כן, המציאות. נכון, נכון. אז איך אתה ממשיך לחוות אם זה שני ילדים? מי אמר אתה ממשיך? אתה שמעת מי שמה ממשיך? לא, אני שמעתי. לא שמעתי, רק כזה, אני... לא, כי אתה כל הזמן מדגיש שאני נעלם, אני נעלם, אתה לא אומר... אם תסתכל על זה מבחוץ, תגיד שהוא נעלם. אם הוא נעלם, הוא לא יודע שהוא נעלם. מבחוץ, למה אני תחווה שאתה נעלם? אתה פשוט תיעלם ולא תחווה שאתה נעלם. טוב, בקיצור, רציתי להסביר לכם... סלטיה נעלם. וזה הכל דימויים, זה הכל אבל גם דימויים בשכל, כי בפועל זה יותר מזה. כאילו כל מה שאתה יודע על המהות של המציאות, אתה אמור לדעת את זה על הספר. מה אתה יודע על המהות של המציאות, לדוגמה? שהיא מהווה את הקיר. הכל. הספר הזה אתה אמור לחוות שהוא מהווה את הקיר. ולא הוא מהווה את הקיר, הוא פה והקיר שם. לא רק שהוא והקיר באותו מקום, אלא הוא מהווה את הקיר. למה הספר מהווה את הקיר, אני אומר? כי אם זה מהות המציאות... זה לא רק מהות המציאות, הכל זה מהות המציאות. נכון, אין לי בעיה, בסדר. אז זה פה זה מאוד, וזהו. גם הוא, אבל גם הוא מהות המציאות. אבל הוא, כשאתה אומר למישהו, תקשיב, ותזיז את הספר מהקיר, אתה אומר, המהות מהמהות. שתמיד תהיה בחוויה של אין סוף, למרות שאתה מדבר על צמצומים. תתייחס לעין שלך. לא, אתה לא יודע שום דבר, אמרתי, ככל שתבין טוב יותר מה זה ספר, ככה תחווה טוב. אני אומר מה הקשר לספר, המהות של הספר, נכון, היא משותפת לכל, הכל מהות, אוקיי? זו אומרת שלא הבנת אותי, היא לא משותפת, יש פרספקטיבה שבה אין יותר ספר. לא שיש גם מהות וגם נפרדות. נגמר ונגמר. בסדר, זה הבנתי, אני לא יודע, אני לא יכול לתאר את זה, אבל אני מבין את זה. יש רק מהות. יש רק נפרדות, ויש את האחדות שמחברת את זה ואת זה ביחד. יפה. אז כשאתה אומר למישהו, תזיז את הספר, אתה גם מצד אחד מתכוון צמצום, וגם מצד שני, אתה מתכוון נפרדות. כשאתה אומר למישהו, מה, כאילו, אתה, בעצם אתה חווה גם שהמציא... מה, זה כאילו שאתה... אתה חווה, כמו שדיברנו מקודם, על ה... שכל ה... כל האני שלי בעצם, אני מעלים אותו דרך זה, שבעצם אני נכלל במציאות. אם אני נכלל במציאות, ואני אומר, הכל זה אני, ואני חווה את זה שהכל זה אני, אז בעצם יש לי נקודה, אני נעלם. הנפרד. הנפרד, אני מדבר. היה נפרד, אז אתה נכלל במציאות. ואז אתה... הפוך, לא נכלל במציאות. אני אמרנו עכשיו הפוך, אני אמרתי הפוך. לא נכלל במציאות. כמובן אני חושב שהוא המציאות. זה רק דימוי, אתה לא תתפס על זה. ואם אני נכלל במציאות, אז הכל... אז אין הבדל בין שום דבר. ואתה טוען שחוזרים, אני לא יודעת בדיוק הסיכום של... לא חוזרים, אתה תמיד קם בכל מקרה. לא משתנים, זה לא שחוזרים, אתה אף פעם לא יכול להיעלם, לא משנה. אוקיי, בסדר. סוף תמיד. קרא עוד פסקה שקראנו. לא, תקרא מלמעלה, וכל תנועה... וכל תנועה של ההוויה היא זו שמניעה את הכל, ובכלל זה גם את האדם עצמו ואת הישות והרצון שלו וכו'. עכשיו בעיקרון, מישהו שואל, הרבה אנשים שואלים, איך הגעת למה שהגעת? להבנות שלי, הנה זה פה כתוב, אני אומר לך, קודם הבנתי את זה, אחר כך הבנתי את זה. אחר כך אמרתי את זה, אחר כך אמרתי את זה, עד שאמרתי שזה אחד. כתוב בדיוק מה אמרתי. כן, אתה אומר, איך הבנת? הנה, כתוב, שלב ראשון שאלתי את זה. שלב שני, איך את התשובה הזאת? כל רגע הוא בפני עצמו, לא קשור לקודם. גם זה נכון. גם זה נכון. אוקיי, וכאשר... וכאשר אדם מבין את כל זה, אז הוא עובר לחוויה של ביטול הבחירה, שהיא התפיסה הגבוהה יותר, שבה אדם מבין שכל הקיום שלו, הוא בכלל זה העני ואילך החוצה, כאילו, אני החוצה, כן. זה הכל לא יותר מאשר זרוע מבצעת של המציאות, וביטוי של ישות אחרת, שהיא זו שאחראית לכל מה שהיה עובד ויהיה במציאות כולה. הבנו? אה, עוד אחד. בקיצור, מי אנחנו בכלל? אז בוא נעשה הפסקה ונמשיך.